בעזרת השם, נמשיך את הסיפור שאנחנו לומדים בסיפורי מעשיות משנים קדמוניות, והמעשה נקרא המעשה משבעת הקפצנים, והיינו בתחילת הסיפור של הקפצן הרביעי, שנקרא הקפצן בעל הצוואר עקום. נזכיר את זה כמה שעברו שבועיים, נזכיר בקצרה מה שדיברנו ונמשיך את הסיפור שלו. הקפצן בעל הצוואר עקום מספר, הוא נמצא עכשיו, כמו שדיברנו, הוא נמצא בחתונה ובשבע הברכות, והוא מספר את הסיפור שלו. והוא אומר, אומר להם, אתם סוברים שהצוואר שלי יקום, אבל באמת אין הצוואר שלי יקום כלל. נהפוך הוא, כי יש לי צוואר יפה מאוד, צוואר נפלא מאוד, וצוואר שווה מאוד, כוונה ישר. וגם יש לי קול נפלא מאוד. וכל מיני הקולות שבעולם, שהם קול בלא דיבור, אני יכול להוציא אותם בקולי. כי יש לי צוואר וקול נפלא מאוד. דהיינו, שהוא מקשר בין עניין הקול לבין עניין הצוואר, הקפצן הרביעי. ובהמשך הוא מסביר, הוא אומר להם, שמלבד זה שהוא יכול להוציא את כל הקולות שבעולם, עוד הוא אומר להם עוד דבר. הקפצן אומר להם עוד דבר. ויש לי כזאת תכונה שאני יכול להוציא קול עכשיו, ואף אחד לא יראה שאני עושה משהו, לא יראו שאני עושה קולות, והקולות האלה שאני עושה פה ועכשיו, יישמעו במקום אחר ובזמן אחר. זאת אומרת, אולי עוד 10 שנים, אולי עוד 100 שנה, פתאום ישמעו את הקולות שאני עושה עכשיו. כך מסביר להם הקפצן, דבר מופלא מאוד העניין הזה. ואז מספר להם הקפצן, אומר להם, ואני אביא לכם ראיה לדבריי. שבאמת אין בעולם קול כמו שלי. ואומר להם, פעם הייתי במדינה שכל בני המדינה היו חכמים מאוד גדולים בחוכמת הנגינה והמוזיקה. וכולם היו עוסקים בחוכמה הזאת, וישבנו שם חכמים מאותה מדינה, וכל אחד התפאר במה שהוא מומחה בו, באיזה כלי או באיזה צורה של נגינה הוא מומחה בו. ואני אמרתי להם, אם אתם כל כך פקיעים בחוכמת הנגינה, בואו נראה אם אתם יכולים לעזור לאותה מדינה. שאלו אותו, מה הבעיה באותה מדינה? ואמר להם שיש שתי מדינות, הן רחוקות אחת מהשנייה, ובכל אחת משתי המדינות, בשעה שמגיע הלילה, מתחילה להישמע כל יללה. ומכל היללה הזאת אין מי שיכול שלא גם כן להתחיל לילל. ואז שתי המדינות מייללים כל הלילה. והבן אומר, ואמר להם הקפצן בלשון הזאת, ואם היה שם אבן, היה נימוח מכל הילדות. זאת אומרת שזה כאלה יללות שאי אפשר לשאר אותן, את כל הילדות האלה. אז אמרו לו, אתה יכול לקחת אותנו למדינה הזאת? הוא אמר להם, כן, אני יכול לקחת אתכם לאחת משתי המדינות. כי המדינות רחוקות זה מזה 1,000 פרסאות. וכשמגיע לילה, אף אחד לא יכול לישון שם מכל הילדות. ואני יכול לקחת אתכם לשם. והוא אמר להם, בסדר, עכשיו נלך ביחד, ונתעוררו כולם ללכת לשם. והלכו, באו, הלכו לאחת משתי העיירות, משתי המדינות, וכשבאו לשם, הגיע הלילה. ורבנו אומר, עדיין הם לא נכנסו לתוך המדינה, הם רק התקרבו למדינה, הגיע הלילה, והתחילו לשמוע את היללה הזאת. ואז, אומר רבנו, שגם החכמים, שהיו איתו, החכמים הגדולים בנגינה ובמוזיקה, שהיו איתו, גם הם התחילו לילל, מכל היללות שהם שמעו, גם הם בעצם התחילו לילל. אז אמר להם, הקפצן, אם אתם, עוד לא הגעתם למדינה, אתם כבר מייללים בכאלה יללות, איך תעזרו לאותה מדינה? תיכנסו למדינה, גם לכם יצטרכו לעזור באותו עניין. אז מכאן אתם רואים שאתם לא יכולים לעזור למדינה הזאת. אמרו לו, נכון, אבל על כל פנים, אומר להם, הקפצן אומר להם, על כל פנים תגידו לי, מה, מאיפה כל היללה הזאת? מה זה כל היללה הזאת? אמרו לו, אנחנו לא יודעים. לא יודעים מאיפה נשמע כזה יללה. מה המקור שלה? מה הדבר שלה? אמר, אבל שאלו אותו, ואתה יודע? אמר להם, אני בוודאי יודע. כך הוא אמר להם, בוודאי שאני יודע. ואז הוא סיפר להם סיפור. אז הקפצן יספר להם סיפור. הוא אומר, ויש שני ציפורים, אחד זכר ואחד נקבה, והם רק זוג אחד בעולם. אין יותר מאמין שלהם בעולם.
ונאבדה הנקבה לזכר. והזכר התחיל לחפש את הנקבה, והנקבה התחילה לחפש את הזכר, ולא הצליחו למצוא זה את זה. והיה הרבה זמן, היו מחפשים הרבה זמן אחד את השני, ולא הצליחו למצוא. עד שבסוף ראו שהם לא יכולים למצוא אחד את השני, מה עשו? הזכר בנה לעצמו קן, ויושב שם בקן, והנקבה גם בנתה לה קן. הזכר בנה קן ליד מדינה אחת, והנקבה בנתה קן ליד המדינה השנייה. אז באמת הם רחוקים עכשיו אחד מהשני, 1,000 פרסאות, הזכר והנקבה. וכשמגיע הלילה, אז סיפר להם הקפצן, אז הם מתחילים הציפורים להתגעגע זה לזה, זה לזאת. הזכר לנקבה, הנקבה לזכר. מתחילים להתגעגע. ואז הם מייללים ביללה גדולה. וזה מה שבמדינה שומעים את כל היללה של הציפורים. במדינה אחת שומעים את הזכר, במדינה אחת שומעים את הנקבה. ועל כן כל בני המדינה נדבקים ביללה הזאת. וגם הם מתחילים להילל בכאלה יללות. אז שאלו אותו, אתה יכול לקחת אותנו, אתה הוליך אותנו, אתה יכול להוליך אותנו לשם? אמר, כן, אני יכול להוליך אתכם לשם, אבל אתם לא יכולים לבוא לשם. מדוע לא? כשתתקרבו לציפורים, לא תוכלו לסבול את כל היללה. אי אפשר לסבול את היללה הזאת ככל שמתקרבים לציפורים. וזה בלילה. וביום אתם לא תוכלו לסבול את גודל השמחה שיש שם. כי ביום מתקפצים כל הציפורים, חלק מהציפורים הולכים אל הזכר, חלק הולכים אל הנקבה, ומנחמים אותם ומשמחים אותם בשמחות כל כך גדולות במשך היום, שלא תוכלו לסבול את גודל השמחה שיש שם. לכן אתם לא יכולים להגיע אל הציפורים האלה. עד כאן, זה לא כל הסיפור, יש לזה המשך, אבל עד כאן הסיפור של הקפצן בא לצבא רקום. עכשיו נתחיל לראות את כמו שאנחנו יודעים שהסיפורים של רבנו זה הכל משלים ורמזים לסודות ולעניינים עמוקים מאוד. נתחיל לראות שלב אחרי שלב מה הקפצן בעצם מספר להם, מה בעצם הקפצן אומר להם. נתחיל, דיברנו על זה קצת, נזכיר את זה, שהקפצן קודם כל הוא אומר, אתם רואים שהצוואר שלי עקום, ובאמת אין הצוואר שלי עקום כלל, נהפוך הוא, יש לי צוואר ישר, יש לי צוואר נאה, צוואר יפה מאוד. הזכרנו, לפני שבועיים דיברנו קצת על הרמז שיש בעניין הצוואר. שמובא בספרים הקדושים, כידוע שגוף האדם מרמז על עניינים רוחניים. הקדוש ברוך הוא ברא את גוף האדם כצלם וכדמות כל העולמות הרוחניים. לכן כל איבר וכל פרט בגוף האדם מרמז על עניינים רוחניים מאוד מאוד גבוהים. העניין של הצוואר זה דבר מאוד מאוד עיקרי בכל העניין הרוחני. ומהו העניין של הצוואר? נסתכל בגשמיות, באדם עצמו, בגוף. מה העניין של הצוואר? הצוואר מקשר בין הראש לבין הגוף. זאת אומרת, בעיקר הכוח בגוף זה הלב, ובראש זה המוח, זה הנשמה, זה כוח המחשבה. יש דבר, בחינה שנקראת תיקון הדעת. מה זה תיקון הדעת? הדעת זה המחבר והמקשר בין המוח ובין הלב. וכמו שהזכרנו את זה ודיברנו על זה קצת לפני שבועיים, עיקר העבודה שלנו בעולם הזה זה התיקון הדעת. כמו שכתוב בתורה, וידעת היום והשיבות האלה לבביך. מכיוון שאדם יכול להיות חכם מאוד גדול, ידעת הרבה הרבה חוכמות, אבל הדברים עדיין מאוד מאוד רחוקים מלהיות בליבו. למשל, לדוגמה, מן הסתם, אחרי שיחה אחת, שתיים, כל אחד מאיתנו, כל יהודי הוא אדם חכם, כתוב את זה בהגדה של פסח, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את כל התורה, אנחנו יכולים לכתוב מאמר של עשרות עמודים בגודל מעלת וחשיבות התפילה. טוב, נכתוב כזה מאמר, אחר כך יתפעלו מזה, יזמינו אותנו לשיחה, יבואו 500 אנשים לשמוע את השיחה, נגיד להם שיחה בגודל העניין של התפילה, פשט רמז דרש סוד. נגלה להם את כל הסודות, נגיד להם את כל הדרשות, את כל הרמזים במעלת התפילה. 10 דקות אחרי הדרשה שכולם התפעלו מהדרשה, היא בדיוק היה תפילת ערבית. אז זה שמסר את הדרשה התפלל ערבית. אמר, אחר כך הוא בא לשאול שאלה בהלכה. מה השאלה שלו? הוא אומר, אני זוכר שאמרתי מגן אברהם, ואחר כך אני זוכר שהתעוררתי בשומע התפילה. מה דעתך? אמרתי את הברכות בין מגן אברהם לשומע התפילה? אז התשובה היא שחזקה כן.
חזקה אתה בדרך, כנראה שעברת את הדרך הזאת. זה היה לא מצד ודאי, זה מצד חזקה, שעשית את הדרך הזאת. אז אדם יכול לדבר מאוד מאוד יפה, אבל השאלה כמה הוא חי את זה באמת בפנימיות הלב שלו. זה כל העבודה שלנו. כל מידה טובה, כל עבודה, אנחנו יכולים להסביר ואנחנו יכולים לדבר, וגם לרצות את זה, אבל עדיין הלב שלנו מאוד מאוד רחוק מהמדרגה הזאת. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, מה נקרא ברוחניות מידת האמת? מה זה מידת האמת? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, מידת האמת זה שאדם חי בלב את מה שהוא יודע במוח. עד שאדם לא חי בלב את מה שהוא יודע במוח, את צריך לדעת, עדיין, זה לא נקרא שעדיין האדם קנה את המציאות הזאת באמת. וזה העבודה שלנו כל החיים, כי זה מאוד מאוד קשה לקנות בלב את מה שאנחנו יודעים במוח. אנחנו יכולים להגיד אין סוף חיזוקים, ודרך אגב, כשאנחנו אומרים שמדברים על זה, זה לא שלילי. על ידי הדיבור, על ידי השיחה, לאט לאט קונים את זה. רק להבין את המציאות, שאדם יכול לדבר הרבה על אמונה, יכול לחזק מאוד אמונה, אבל ברגע שיהיה לו את הניסיון הכי קטן, אז פתאום הוא יראה כמה הוא רחוק מהאמונה. להאיר את הדבר, את הידיעה, את ההבנה, להאיר אותה בתוך הלב, זה נקרא תיקון הדעת. תיקון הדעת, יש כזה כוח רוחני שמשיב את הדבר ללב. לעתיד לבוא, שיתבטל היצר רע מן העולם, יבוא משיח צדקנו, אז מיד, מה שנדע, מיד נרגיש את זה בלב. לדוגמה, מה זה תפילה? איך, מה הם לא עניינים רוחניים גבוהים, קבלה, חסידות בתפילה? מה ההלכה בתפילה אומרת? אז אם נסתכל בשולחן ערוך, מרן, רבי יוסף קארו, גדול הפוסקים, אולי בוודאי בכל המאות שנים האחרונות, כותב בהלכות תפילה. איך אדם יהודי, מהי תפילה על פי ההלכה? לא על פי הקבלה, לא על פי סודות, לא מדרגות רוחניות. אומר רבי יוסף קארו בסימן צדיק ח' צחות, אומר שם רבי יוסף קארו, אומר אדם צריך להיות מופשט מכל גופו, אין לו שום ענייני העולם הזה, הוא לא זוכר שום דבר מהמציאות שלו, הוא כל כך דבוק ברוחניות, בקדוש ברוך הוא, בשעה שהוא עומד בתפילת 18, שאפילו יפילו לידו פצצה, הוא לא ישמע אותה, מרוב הדבקות שלו ברוחניות. היום, אם זה לא כתוב בשולחן ערוך, היינו אומרים שזה הלכת לימות משיח, לצדיקים גדולים, רבי שמעון בר יוחאי, הבעל שם טוב, כאלה תפילות. אבל זה כתוב בשולחן ערוך. מדוע? מכיוון שזה עיקר המציאות. כי לעתיד לבוא, ככה נזכה כולנו להתפלל. אנחנו רק נבוא להתפלל 18, אנחנו נטוס לעולם האצילות ישר. לא נשים לב, אני אגיד, השם שפתי תפתח, ופתאום אנחנו מוצאים את עצמנו בעולם אחר לגמרי. זה, כל זה, זה הכל תלוי בדבר הזה שנקרא תיקון הדעת. של להאיר בלב את מה שאנחנו יודעים במוח. אז אומר, מסביר רבנו, במה מונע מהידיעה השכלית לרדת אל הלב? מה המניעה? מסביר, זה כתוב בכל הספרים הקדושים. רבנו מסביר שהעיקר המניעה זה התאוות של העולם הזה, זה המידות הלא טובות, כל מיני בלבולים שיש לאדם באמונה, בספקות וכן הלאה. כל זה, זה מסכים. זה מסכים וזה עושה חציצה שהאור של, האור של הידיעה במוח לא תאיר בתוך הלב. וזה נקרא באמת צוואר עקום. אבל הקפצן הרביעי, הקפצן בעל צוואר עקום, אומר להם, אצלי זה בדיוק הפוך. באמת הקפצן שלי, הצוואר שלי זה הצוואר היפה ביותר בעולם, הצוואר הישר ביותר בעולם. וזה רמז לצדיקים מאוד גדולים שזכו אחרי הרבה מאוד שנים של עבודה לזכך את את הגוף, את המידות הלא טובות, לזכך את התאוות המיותרות של העולם הזה, וככל שהם עבדו על עצמם, והעבודה הזאת זה עבודה קשה, ועבודה של מסירות נפש במשך הרבה שנים, שאף אחד לא יהיה מתוסכל, שעברו כבר 3 שנים, והוא עוד לא רבי שמעון בר יוחאי. צריך לדעת, רבנו מלמד אותנו, זה דרך שצריך האדם לעבוד, לעבוד על המידות שלו, לעבוד על התאוות המיותרות, וכן הלאה. זה דרך של הרבה שנים, לזכות לזה. אבל כשהצדיק זוכה, באמת הוא זוכה לדבר גדול מאוד, הוא זוכה לדבר עצום. כי אין דבר יותר גדול בעולם, זה העיקר מה שאנחנו רוצים. להרגיש בלב מה שאנחנו יודעים במוח. אנחנו יודעים במוח, ואהבת את השם אלוקיך. כל יום שאומרים קריאת שמע, אומרים את זה. יש מצווה מהתורה, ואהבת את השם אלוקיך.
ברגע שנזכה לחיות בלב, ואהבת את השם אלוקיך, אז זה נקרא שאדם נמצא כבר בגן עדן. אין תענוג יותר גדול מזה, שאדם מרגיש את אהבת השם, מרגיש דבקות, הוא מרגיש את האור של השם בתוך הלב, אין דבר יותר, דבר גדול יותר מזה. כל מה שאנחנו עדיין מסתובבים ומתבלבלים בעולם הזה, בכל מיני דמיונות ושטויות שמשגעים אותנו, זה רק בגלל שלא מרגישים את זה בלב. כי האדם היהודי, הלב שלו בוער, הוא כל הזמן צריך חיות, הוא צריך תענוג, צריך אור. הלב של האדם היהודי צריך אור. אם השם, אם לא מאיר לנו אור השם, אז מחפשים את זה במקומות אחרים. אנחנו חייבים לחפש את זה, כי אנחנו לא יכולים לחיות בלי חיות, בלי אור בתוך הלב. אז באמת, לזכות לזה, זה התענוג הכי גדול. אין תענוג יותר גדול בעולם, שאדם מרגיש בתוכו את האור של הקדוש ברוך הוא, את אהבת השם בתוכו. מיד מתבטלים כל תענוגי העולם הזה, הם לא מתבטלים, הם נראים לבן אדם שעכשיו נמצא במקום כזה, זה נראה לו השיגעון הכי גדול ללכת אחרי זה. אבל הבעיה, כמה קשה להעיר את זה. אז זה נקרא, זה כל המהלך של הצדיקים, שהם רצו להרגיש את זה בלב, רצו להרגיש את הקשר עם הקדוש ברוך הוא באמת. אומר רבי צדוק, מה זה באמת? בלב. לא שנדע את זה במוח. אנחנו לא פרופסורים לענייני תורה ואמונה. כל התורה כולה זה עבודה שלמה לזכות להרגיש בלב, להרגיש בלב. אז זה נקרא הסוד הצוואר המתוקן, ומיד רבנו מיד מקשר את זה שברגע שיש צוואר כזה יש גם קולות. הקולות של האדם מאוד מאוד קשורים עם הצוואר המתוקן. וזה צריך קצת להבין מה הקשר, מה זה קול, מה זה בכלל המושג הזה שנקרא קול, ומדוע יש קולות לאדם, יש קולות מיוחדים לפי התיקון של הצוואר שלו. מדוע זה קשור בתיקון הדעת? רבנו רומז פה על נקודה מאוד מאוד עמוקה. קצת צריך להתבונן בזה. הזכרנו אותה בקצרה בעבר. בזוהר הקדוש, וגם בכתבי רבנו ארי, מוזכר הרבה פעמים תיקון שנקרא קול ודיבור. יש כזה כוונות מיוחדות לעשות, לייחד ולאחד את המושג שנקרא קול ודיבור. מה ההבדל בין קול ובין דיבור? לכאורה, בדרך כלל ביום יום שלנו אנחנו לא מבדילים בין מושג הקול לבין מושג הדיבור. אבל לומדים קצת את הדברים לעומקם, באמת קול זה עניין אחר לגמרי מהדיבור. הדיבור זה למעשה המילים שאדם אומר. האותיות, המילים, הנושא שאדם מדבר עליהם, זה נקרא הדיבור. הקול זה הרוחניות, זה הנשמה שיש בתוך הדיבור. לכן יכול להיות שאדם יגיד בדיוק את אותו משפט, אבל המשמעות תהיה שונה לגמרי, כי הקול יהיה קול אחר לגמרי. לכן הקול זה נקרא הנשמה של האדם בתוך הדיבור. ויש בזה הרבה הרבה עניינים רוחניים מאוד מאוד עמוקים בעניין של הקול והדיבור. זה נרמז בשיר השירים, מה שכתוב, נפשי יצא בדברו. הכוונה, הנפש יוצאת בתוך הדיבור. כשאדם מדבר, אז זה לא רק העניין, זה לא רק מה הוא אומר, אלא גם איזה רוחניות מלווה את נמצאת בתוך המילים, בתוך הדיבור שלו. לכן יכול להיות שאנחנו נשמע את אותו נושא, אותם מילים בדיוק, משפט או איזה רעיון מסוים, וזה דיבור אחד מאוד לחבר אותנו ונתקשר איתו, ואחד אנחנו נכעס, נקפיד, נרגיש לא טוב ונרצה ללכת הביתה. זה מדוע? כי ההבדל הוא ברוחניות שיש בתוך הדיבור. אפשר לתת לזה דוגמה פשוטה מהיום יום שלנו, שלפעמים אדם יכול להגיד, להציע לשני, אתה רוצה לשתות? אז אני יכול להגיד את זה בנחת, בנעימות, שבאמת מי ששאלו אותו ירגיש שאני באמת רואה, אני צמא, באמת אני רוצה לקבל ממנו את השתייה. מצד שני, אדם יכול לבוא ולהגיד לחבר שלו, למי שהוא מדבר איתו, אתה רוצה לשתות בכזה כעס והקפדה, שהוא יגיד, אני מקווה שהוא לא הולך לראות בי. הוא דיבר איתי על לשתות, ואני מהדיבור שלו אני שומע איום. מה? אבל הוא אמר לך אם אתה רוצה לשתות. כן, אבל הנשמה גם שומעת את הקול, לא רק שומעת את הדיבור. איך אדם מדבר? אתם יודעים, חז"ל אומרים, לאישה יש בינה יתרה. מה זה בינה יתרה? בינה יתרה זה אנטנה. אם לא שמתם לב, אז אם תסתכלו טוב, תשימו לב שמהצוואר יוצא אנטנה מיוחדת אצל אישה. לא רואים את האנטנה, אנחנו לא רואים את האנטנה הזאת, אבל אם מסתכלים טוב, רואים אותה. זה הבינה יתרה. מה זה בינה יתרה?
היא שומעת גם את הקולות יותר טוב מאיתנו. היא שומעת גם את הריחוניות שיש בתוך הדיבור. הרבה פעמים, שבאנו קצת לבעיות של שלום בית, אז האישה הייתה אומרת, הוא מאיים עליי. עכשיו, הבעל בא ואומר, אני לא מדבר, מה איימתי? בכלל לא אמרתי לה שום דיבור של איום. למה? אבל היא מתעקשת, לא, אתה איימת עליי. הוא אומר, תגיד, מה, זה בעיה נפשית? אולי צריך איזה כדור, אולי איזה אשפוז קל יעזור לה, לא קבוע. מי איים עליה בכלל? עכשיו, זה בדרך כלל צריך לדעת, זה ב-80% מהבתים. ב-20% הנותרים, אז אחד מהבני זוג הוא לא שומע. או לא מדבר. אין בית, זה לא, זה בכל בית. האישה, בזמן זה או אחר של החיים, האישה אומרת, הבעל איים עליי. והוא אומר, אני איימתי עליה. בחיי, לא היה לי אפילו מחשבה. מה, אז איך פותרים? זה חידה. יש פה בעיה נפשית למישהו מהם. באמת, זה הסוד של הבינה היתרה. היא שומעת גם את הכל. היא שומעת שהוא מדבר, הוא לא אמר דברים, בתוכן, בדיבור, הוא לא אמר שום איום. אבל הוא אמר את זה בכזה כעס וכזה הקפדה, ועכשיו האנטנה הרגישה שלה קולטת את הקולות, את הנשמה שלו. עכשיו היא לא מבינה, הוא כועס. כועס זה איום. הוא לא אמר דיבור של איום, אבל הוא שידר קולות מאיימים. אז ישר היא כבר נרתעת אחורנית. אז זה קצת דוגמאות לעניין של הקול והדיבור. וזה בכלליות. אומר רבנו, אבל אותם צדיקים שזכו, לזכך את הלב, לזכך את הלב אמרנו, זה העניין של תיקון הצוואר, לזכות להעיר בלב את מה שיודעים במוח. הצדיקים מה יודעים במוח? יודעים, שיביתי השם לנגדי תמיד, אמונה, תורה, קדושה, אז כל זה כבר מעיר להם בלב. אומר רבנו, והצדיקים האלה מקבלים קולות, כוח בקול שלהם, עניין אחר לגמרי. הקולות שלהם, הדיבור כבר, זה עניין אחר לגמרי. מה הכוונה? זה כבר פועל. ככל שהאדם זוכה, וזה צדיקים גדולים, זכו יותר לזכך את הלב, אז כל פעולה שהם עושים, ובפרט בפרט, הקולות והדיבורים שלהם, הם כבר הופכים להיות קולות ודיבורים שפועלים בעולמות הרוחניים העליונים למעלה ולמטה. למעשה, הכתוב, חז"ל אומרים, שהעבודה שלנו זה להיות דומים לקדוש ברוך הוא. מה הוא רחום? אף אתה רחום. מה הוא חנון? אף אתה חנון. יש עניין להידמות לקדוש ברוך הוא. לכן גם זה שורש המילה אדם. אדם זה מלשון דמיון, להידמות לקדוש ברוך הוא. יש בזה כיוון למעלה וכיוון למטה. יש דמיון לקדוש ברוך הוא ויש דמיונות של העולם הזה. שאלה איזה דמיון, אנחנו לוקחים את המושג אדם. האם למעלה או למטה? אנחנו לוקחים את זה. אז ככל שאדם זוכה לתקן את המידות, לצאת מהתאוות הרעות שלו, הדיבור שלו לאט לאט מתחיל להיות נדמה לדיבור של הקדוש ברוך הוא. ואיך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? באיזה אופן? באיזה כלי מלאכה? מה הוא לקח? פטיש? כלים מיוחדים? איך הוא ברא את העולם? באיזה דרך? אז אנחנו רואים את זה מיד בתחילת התורה. ויאמר אלוקים יהי אור, ויהי אור, ויאמר אלוקים יהי רקיע מתחת לשמיים, ויהי רקיע. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדיבור. שימו לב איזה כוח, התורה מלמדת אותנו איזה כוח גדול יש לדיבור, שהדיבור של האדם יכול לברוא דברים, לטוב ולמוטב, גם לצד השני. אבל כשהצדיקים זוכים לתיקון הדעת, כמו שאמרנו, זה תיקון הלב, שהלב שלהם יהיה משכן, לאמונה, לאהבת השם, לאהבת ישראל, למידות טובות, אז ככל שהם זוכים יותר להרגיש את זה בלב, ככה דיבור של האדם מתחיל להשתנות, ומתחיל לפעול למעלה ולמטה. עד שיש צדיקים כאלה גדולים, שהדיבור שלהם פעל לנצח נצחים, לדורות הוא פעל הדיבור שלהם, וזה מה שרבנו אומר, זה מה שרבנו אומר, שאמר להם הקפצן, אמר להם, הקול שלי, אני אמרתי אותו פה ועכשיו, ואתם לא שמתם לב, אף אחד לא ראה שהשמעתי את הקולות האלה, והם נשמעים במקום אחר ובזמן אחר. מה זה הקולות? קצת נוריד את זה עכשיו להלכה למעשה, לראה דוגמאות לדבר. כתוב שעיקר הקולות הם שניים. הקול, קול יעקב. אז יש פה שתי, בפסוק יש שתי קולות. הקול, קול יעקב. קול תורה וקול תפילה. ככל שהצדיק
זה יכול יותר לזכך את הלב, על ידי זה הקולות שלו הם קולות אחרים לגמרי. גם אם לא שומעים את זה פה ועכשיו, שומעים את זה אחר כך, לדורות ישמעו את הקולות האלה. דוגמה, דוגמה לדבר, שנבין קצת הלכה למעשה, מה הדבר, מה הכוונה של הדברים. ניקח דוגמה את רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי זכה לזכך את עצמו בבחינה ובצורה שהייתה נדירה מאוד מאוד. מדוע? אומרים חז"ל, הגמרא, הסיפור הידוע על רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי זכה ללמוד תורה כמו שאף אדם עוד לא למד ככה תורה. להיות קבור באדמה 13 שנה. ה-13 שנה האלה, אנחנו, מן הסתם כולנו שמענו את זה, קראנו, כולנו יודעים, רבי שמעון בר יוחאי היה 13 שנה במערה. כמה זמן לקח לנו לשמוע את זה ולהבין את זה? בין 3 שניות ל-8 שניות. אבל רבי שמעון היה 13 שנה במערה. איזה איסורים. רש"י אומר בגמרא במסכת סוכה, שרבי שמעון בר יוחאי אומר, אני יכול לפתור את העולם מן הדין. למה הוא יכול לפתור את העולם מן הדין? ככה אמר רבי שמעון בר יוחאי, אומר רש"י, כי הוא עוד לא קיבל בכלל שכר על גודל האיסורים שהוא סבל במערה. זה היה איסורים כאלה שאי אפשר לתאר. אז בן אדם קבור בתוך חול, 13 שנה. הגמרא מספרת שאחר כך חותנו, רבי פנחס בן יאיר, ראה אותו. הוא ראה, מה הוא ראה? הוא ראה שהאור שלו זה כבר כמו ארוגות, אפשר לגדל שם פרחים, אפשר לגדל ירקות על האור של רבי שמעון בר יוחאי. זה היה איסורים עצומים ונוראים מה שהוא עבר. אבל מכיוון שרבי שמעון בר יוחאי כל כך לקח את זה לצד העבודה והקדושה, זכה לזכך את עצמו שהוא בעצמו יהיה כבר הקפצן בעל הצבא רקום. ולכן הוא, מדרגתו הרוחנית כל כך גבוהה. למעשה, אומרים חז"ל, למה זכה רבי שמעון בר יוחאי בזכות האיסורים האלה? מה כתוב? בשעה שהאדם הראשון גורש מגן עדן אחרי שהוא חטא, אז מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? כי אפר אתה ואל אפרת שוב. מי שב אל האפר יותר מרבי שמעון בר יוחאי? הוא קיים את זה יותר מכולם. הוא שב אל האפר 13 שנה, למד תורה בתוך האפר. בגלל שהוא קיים את זה בכזאת שלמות, רבי שמעון בר יוחאי, אז כתוב, אומרים חז"ל, שהוא זכה להיות במדרגת אדם הראשון לפני החטא. לכן, זה כמו שאדם הראשון לפני החטא כבר לא היה לו יצר רע, מרוב קדושתו, רבי שמעון בר יוחאי זכה להיות במדרגה הזאת. לכן בשיר הידוע על רבי שמעון בר יוחאי אומרים, נעשה אדם נאמר בעבורך. מה זה נעשה אדם בעבורך? אתה זכית להיות במדרגת אדם הראשון שלפני החטא. ככה זה מובא בחז"ל. אז רבי שמעון בר יוחאי שזכה להיות בבחינת הצוואר בעל הקפצן הקום, לכן כל תורה וכל דיבור שהוא אמר, זה ממש כמו שרבנו אומר פה, הקולות נשמעים לדורות. רואים אצל רבי שמעון בר יוחאי דבר מאוד מעניין, שהוא גילה את הזוהר הקדוש ותיקוני הזוהר במשך 1,000 שנה, זה היה גנוז, לא ידעו את זה. גדולי ישראל בתקופה של 1,000 שנה אחרי רבי שמעון בר יוחאי לא ידעו מהזוהר הקדוש. מתי התחיל להתגלות הזוהר הקדוש? 1,000 שנה, סליחה, יותר מ-1,000 שנה. רבי שמעון בר יוחאי חי לפני 1,900 שנה, זה התחיל להתגלות לפני 500 שנה, התחיל רק להתגלות הזוהר הקדוש. הרבנו ארי הקדוש, היה לו כיסופים מאוד גדולים ללמוד את סודות התורה. בהתחלה הוא לא ידע את סודות התורה, היה לו כיסופים גדולים. אז היום אחד הגיע, הוא היה גר במצרים, ושהוא בא לצפת. אז יום אחד הגיע למצרים איזה יהודי, סוחר. והוא הראה לארי, הוא היה תלמיד חכם, אז הוא הראה לארי שהוא מצא באיזשהו מקום, הוא מצא דפים. אז הוא אמר, רבנו ארי ראה את זה, הוא ראה שזה הזוהר הקדוש, זה דפי הזוהר. כל החיים שלו רק כסף שיביאו לו את הזוהר הקדוש. אז הוא אמר לו, תן לי את זה. הוא היה סוחר. הדוד של רבנו ארי היה אחראי על המכס בצפת, במצרים. אז אמר לו, אתה רוצה את הזוהר הקדוש? תסדר לי פרוטקציה במכס, אני אתן לך את הזוהר. אמר לו, פרוטקציה, אני פותר אותך מהמכס, רק תביא לי את הזוהר הקדוש. ככה הגיע הזוהר הקדוש לרבנו ארי. הזוהר, אז כל התורה של רבי שמעון בר יוחאי, היא פועלת, רבי שמעון בר יוחאי בעצמו אומר את זה, היא פועלת עד לגאולה, ואמר רבי שמעון בר יוחאי, שעל ידי הלימוד של הזוהר ושל הסודות של התורה, כל הגאולה, כל הכוח של עם ישראל, בפרט בעקבות הדמשיכה, זה הכל בזכות הגילוי של הזוהר הקדוש. זה הבחינה של הקולות, שהקפצן אמר, אני אומר קולות פה ועכשיו, ואף אחד לא שם לב לזה.
ובמקום אחר ובזמן אחר יפתחו את זה, ואז יגלו בעצם את האוצרות שיש בתוך הקולות האלה. אז זה הכוח. בגלל שרבי שמעון זכה להיות בבחינת הצוואר בעל הקפצן בעל הצוואר עקום, התורה שלו יכולה ללכת ולהעיר עד סוף כל הדורות. כל הדורות, וגם גם יבוא משיח צדקנו, נתחיל ללמוד את הזוהר, נבין בכלל מה כתוב בזוהר. עכשיו אנחנו לא יודעים עוד. מה שכל מה שלומדים זה רק ההכנה ללימוד. אז זה נקרא בחינה של קולות שהם לא תלויים במקום ובזמן. זה הקולות שהולכים לכל הדורות, לכל הנשמות. זה דוגמה אחת. דוגמה נוספת לדבר, זה קול שהוא תורה. קול, דוגמה לדבר שהוא קול שהוא תפילה. מי זכה להשמיע קולות של תפילה לכל הדורות? דוד המלך. הרואים, התהילים, אם נתבונן בדבר, זה פלא. דוד המלך כתב את התהילים, הוא לא הסתכל עכשיו על... דוד המלך כתב את כל מה שעובר עליו. עבר עליו מעברים, והוא כתב את זה בתוך התהילים. אז התפילות שלו באו ממקום כל כך אמיתי, מכל כך מעומק הלב, והוא גם היה בחינה של הקפצן בעל הצוואר עקום, דוד המלך. אז בא ממקום כל כך אמיתי, שאנחנו רואים דבר לכאורה, עברו כבר 3,000 שנה מדוד המלך עד היום. יהודי בדור שלנו, עובר עליו מה שעובר עליו, כל יהודי, לא יותר, זה לא 1, זה לא 10%, לא 50%, זה 100%, כל יהודי, לתפוס את הספר התהילים, הוא מרגיש התחברות, הוא מרגיש איזשהו קשר עם הדבר הזה. זה עוד דוגמה לקולות שנשמעו, שהקפצן זורק, מטיל קולות, והם נשמעים לדורות ולמרחקים. דוגמה נוספת לדבר, זה כתוב בגמרא, כתוב, יש פסוק בתהילים, ויפלל פנחה, וימות פנחס במחנה ויפלל. הגמרא במסכת סנהדרין אומרת, מלמד שעשה פלילות עם קונו. מה זה פלילות עם קונו? אנחנו לא יודעים מה זה המושג הזה, פלילות עם קונו. רש"י אומר במסביר, פלילות הוא רב עם הקדוש ברוך הוא. ריב, איזה מין תפילה. הוא היה מגפה בעם ישראל, והוא רצה לבטל את המגפה. מי שמע צדיק שרוצה לבטל את המגפה, אז מה, ככה מבטלים מגפה? ככה מתחילים לריב עם הקדוש ברוך הוא? תתחנן, תבקש בתחנונים, בחסדים, ברחמים. לא, הגמרא אומרת שפנחס רב עם הקדוש ברוך הוא. פעם דיברנו על זה שזה תפילה בבחינת דין. אבל עכשיו אנחנו מתבונים בזה מנקודה אחרת. שהוא רב עם הקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא, שביקשו מלאכי השרת לדחותו. הכוונה להורגו, רצו לטבוע על דוד, על פנחס, שגזר דין מיתה. איזה חוצפה, זה חוצפה כלפי שמיה. אומרת הגמרא, אמר להם הקדוש ברוך הוא, הניחו לו. יבוא קנאי בן קנאי, משיב חמה בן משיב חמה, וראויה שתהיה כפרתו, תפילתו הולכת ומחפרת עד עולם. מסבירים המפרשים של הגמרא, מה זה עד עולם? כל הדורות. התפילה שפנחס התפלל, היא פועלת כל הדורות. הוא התפלל בעצם שתתבטל מגפה, הייתה מגפה, זה היה במחנה, בעם ישראל, אז הייתה מגפה, על זה הוא התפלל, זה מה שהוא רצה. אבל מכיוון שפנחס היה, זכה להיות גם במדרגה הזאת של הקפצן בעל הצוואר עקום, שבלב הוא אמיתי מאוד בלב, מלא קדושה ואהבת השם אמיתית, לכן התפילה שלו, שהוא התפלל במחנה, הקדוש ברוך הוא אמר, התפילה הזאת הולכת ותהיה עד כל הדורות, תפעל כל הדורות. וזה כלל גדול. לפי מידת האמת שיש לאדם בלב, כך הדבר שהוא עושה, פועל, מדבר, מה שהרצונות שלו, הקולות שלו, הולכים ופועלים למעלה ולמטה, בכל העולמות, וזה ממשיך להיות לדורי דורות, כל דבר ודבר. הכל הולך לפי בחינת האמת. יש סיפור בסוף ספר שמואל ב', מובא מעשה שהיה בסוף ימי דוד המלך, הזכרנו אותו לפני כמה שבועות את הסיפור הזה, שדוד המלך גילה את מקום בית המקדש, זה היה 3 שנים לפני פטירתו, הוא גילה את מקום בית המקדש, הוא קנה את זה מאותו גוי שהיה בידיו המקום, ארוונה היבוסי קראו לו, הוא קנה את זה, באותו לילה שהוא קנה, הקדוש ברוך הוא אמר לגד החוזה, הוא היה הנביא שהיה מתנבא לדוד, אז הקדוש ברוך הוא אמר לגד החוזה, לך לדוד ותגיד לו שהוא לא בונה את בית המקדש, הוא לא יבנה את בית המקדש. אז הגד החוזה אמר לו, בסדר, הוא התכוון ללכת בבוקר, להגיד לדוד, אתה לא בונה את בית המקדש. הקדוש ברוך הוא אמר לו, עכשיו לך תגיד לו את זה. למה? אם אתה לא תלך עכשיו להגיד לו, עד הבוקר כבר חצי בית המקדש מוקם.
זה, דוד המלך זה אדמוני, אצלו כל דבר זה מיד, הוא כולו מלא מרץ, כולו מלא פעילות, אתה לא תעצור אותו עכשיו, יהיה לך מחר בבוקר בעיה, חצי בית המקדש כבר מוקם. אז השואלים, המפרשים, כל המפרשים שואלים, מדוע דוד המלך לא בנה באמת את בית המקדש? הרי דוד המלך כל ימי חייו, כל התפילות, כל הרצונות שלו זה היה למצוא את מקום בית המקדש ולבנות את בית המקדש. זה כמו שכתוב בתהילים, אם אתן שינה לעיניי ותנומה לאפפיי, עד אמצא מקום לאביר יעקב. הכוונה, דוד המלך אמר, אני מקבל על עצמי, אני לא ישן. אני לא, עד שאני לא אמצא את המקום של בית המקדש, שהשכינה תשרה בעם ישראל. אז אומרים חז"ל, מדוע דוד המלך, לא יכול לבנות את בית המקדש? מה הסיבה? אומרים חז"ל, שכיוון שדוד המלך, הקדוש ברוך הוא אמר, לך, לגד החוזה אמר, לך תגיד לו שהוא לא יבנה את בית המקדש, מדוע? כי הוא שופך דמים. שופך דמים, דוד המלך זה שופך דמים. כל מה שדוד המלך היה שופך דמים, הכל היה על פי התורה, על פי סנהדרין, על פי חכמי ישראל. לא עשה שום פעולה שלא על פי חכמי ישראל דוד המלך. כל ימי חייו, הוא היה גיבור גדול, היה ג'ינג'י, אדמוני, כולו אש ולהבה, אבל כל המעלה שלו, שעם כל החיות, עם כל הכוחות הפנימיים שהיו לו, עם כל זה היה משעבד את כולם לתורה. אז לכאורה זה לא מובן. נהפוך הוא, כל מלחמותיו של דוד המלך, הייתה, לפני זה אמרה אביגיל, שאחר כך היא הייתה אשתו, היא אמרה לו, וידעתי כי אדוני לוחם את מלחמות השם. הכל המלחמות שלך זה מלחמות השם. זה כתוב בשמואל, בספר שמואל. זה עדות שכל המלחמות שלו זה מלחמות השם. אז מה, איזה טענה יש כנגד דוד המלך, שהוא היה שופך דמים, זה הכל היה על פי התורה, שום, חס ושלום, שום צד של עבירה לא היה פה, הוא לא עשה את זה מכעס, זה הכל, הוא נלחם את מלחמות השם. לכן אומרים, שבאמת, זה תשובה על פי פשט, אבל יש פנימיות אחרת לגמרי, למה דוד המלך לא בנה את בית המקדש. הסברים המקובלים, שהקדוש ברוך הוא אמר לדוד, אמר לו, אתה, אם תבנה את בית המקדש, הפעולה שלך זה הקולות הנצחיים. ברגע שאתה תבנה את בית המקדש, אי אפשר להחריב אותו כבר יותר. זה לא עכשיו עניין של עצים, אבנים, מטוסים, טילים, מלחמות, זה לא, זה עניין אחר לגמרי. יש פה מציאות של השראת השכינה שאי אפשר כבר לבטל אותה. כי הפעולה שלך, אתה צדיק במדרגה כל כך גדולה וכל כך גבוהה, שמה שאתה תעשה כבר לא יכול להתבטל לעולם, כמו התהילים. התהילים לא יתבטל לעולם. באלף השביעית אנחנו עוד נגיד את התיקון הכללי, יגידו את כל התהילים, באלף השמינית, זה לנצח נצחים, הכל פעולה של דוד המלך, בגלל שהוא הקפצן בעל הצוואר עקום. לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, דוד, זה לא טוב, זה לא לטובה שאתה תבנה את בית המקדש, כי אם אתה תבנה את בית המקדש, אני לא אוכל להחריב אותו, ויהיה עוונות בעם ישראל, ואז אני אצטרך את חמתי, חלילה, שזה יהיה בעם ישראל, ואז ימותו הרבה מעם ישראל. עדיף שלא אתה תבנה את בית המקדש, ואני אוכל להחריב את בית המקדש, כי צדיק כמוך זה רק אחד להרבה דורות יש כזה צדיק. אז ואז שיתעורר מידת הדין, אני אשפוך את חמתי על עצים ואבנים ולא על נשמות ישראל. וזה הסיבה העמוקה שדוד המלך לא בנה את בית המקדש. אז כל זה נקרא הבחינה של העבודה של הצדיקים, והיסוד והכלל הוא שככל שהצדיק יותר זכה לתיקון ולזיכוך הלב על ידי זה, אז על ידי זה הצדיק גם כל פעולה היא פועלת בעולמות רוחניים עליונים. אנחנו, זה מה שאומר, אני משמיע פה קולות ואתם לא רואים. מה אנחנו לא רואים? אנחנו לא רואים ולא מבינים, לא משיגים את הפעולות של כל אחד, ובוודאי של צדיקים כאלה, למעלה. אבל צריך לדעת כלל גדול. זה ההסתרה. אחת ההסתרות של העולם, זה שאנחנו לא רואים מה אנחנו פועלים למעלה. ובאמת, אם היו מראים לכל אחד מאיתנו, בדיוק לשנייה אחת, מה מצווה, מה מעשה טוב, מה התחזקות עושה למעלה, לא היה לנו בחירה בעולם הזה. למה? כל החיים שלנו רק היינו רוטפים לעשות מצוות ומעשים טובים. זה, כי כל פעולה פועלת למעלה ומשאירה רושם ועושה פעולות רוחניות עצומות, אבל ההסתרה של העולם זה לא לראות את הדבר הזה, שלא רואים את הדבר הזה. אבל צריך לדעת, אדם הולך לתפילה, אדם לומד, אדם נותן צדקה, עושה חסד,
זה דבר, הפעולה היא נצחית, אבל ככל שהצדיק הוא יותר זך ונקי, והלב שלו, כבר, זה הלב הנקי, זה מה שאמרנו, זה הצוואר הישר, זה תיקון הצוואר, אז על ידי זה, הפעולות שלו זה כבר פועל בכל העולמות, פעולות כאלה, לכל נשמות ישראל ולנצח נצחים, כמו שנתנו כמה דוגמאות לדבר הזה. נספר בזה, הזכרנו את זה, נספר סיפור, שמעתי יש יהודי בירושלים, הוא בן אדם היום קצת, לא זקן, אבל מבוגר, הוא עבר לפני קצת יותר מ-20 שנה, הוא עבר מוות קליני. הוא מספר את הסיפור שלו, הוא תלמיד של הרב שלום ארוש, אז הרב שלום אמר לו ללכת לספר את הסיפור שלו, אבל בשנים האחרונות הוא כבר קצת הפסיק. אבל היו שנים שהוא היה הולך ומספר את הסיפור. אז הסיפור שלו, סיפור מאוד מעניין, הוא היה עושה רצפות, פרקטים, אז הוא קיבל עבודה בצפת, הוא היה גר בירושלים, וכל, הוא היה נוסע 3-4 פעמים בשבוע, היה צריך לנסוע לצפת בזמן העבודה. פעם אחת שהוא נסע לצפת, אז היה בעיה במכונית, הוא הצליח לחנות את המכונית בצד הדרך, והוא פתח את המכסה מנוע לטפל בזה, ובא אוטובוס, היה שעת לילה, בא אוטובוס, נתן מכה מאחורנית לרכב, עיף את הרכב כמה מטרים, ואותו עיף כמה עשרות מטרים באוויר. זה בפשטות, על פי הפשט הוא לא היה יכול לחיות מכזה דבר. אבל לקדוש ברוך הוא יש חשבונות אחרים, והוא עבר מוות קליני. וכשהוא התעורר, אז הוא סיפר את כל מה שירשו לו לספר, אז הוא סיפר. כולם יודעים שזה סיפור אמיתי, הדבר הזה. אז אחד הדברים שהוא סיפר, זה אחד הדברים שהוא סיפר, הוא עבר כמה שלבים, כמה מצבים, ופעם אחת, באחד השלבים, הוא היה בחושך מאוד גדול, היה במצב של חושך מאוד גדול, ולא ראה כלום, ופתאום הוא ראה כמו אור, אלומת אור מאוד מאוד חזקה, שיוצאת ומירה מסוף העולם ועד קצהו, אור מאוד מאוד חזק, ואז הוא ראה שהוא שמע שיש סביבו עוד אנשים, מהאור כולם התעוררו, זה עורר את כולם, אז התחילו לדבר, אז שאלו מה זה האור הגדול הזה, אז הוא אומר שנשמע בת קול שאמרה, זה מצווה שיהודי עשה עכשיו בעולם הזה. אז פה יהודי עושה מצווה, אז העולמות מזדעזעים מהמצווה הזאת. אבל פה לא רואים שום דבר. אותו יהודי שעשה את המצווה הזאת, אין לו בכלל מושג מה הוא פעל ומה הוא עשה במצווה הזאת. אז סיפרנו את הסיפור שלו, אני אספר לכם עוד דבר אחד שהוא סיפר. אז הוא אמר שהוא סיפר שהוא היה, כשהוא היה נוסע לצפון, הוא היה נוסע הרבה פעמים לעבודה, בפרט בעניין הזה, שהיה לו את העבודה בצפת, והיה לו מינה כל פעם שהוא נוסע לצפון, הוא נכנס לרבי שמעון בר יוחאי. טוב, הוא פגש את רבי שמעון בר יוחאי למעלה. אז רבי שמעון בר יוחאי אמר לו, אתה יודע למה קיבלת את העבודה בצפת? אז אמר לו, למה? אז אמר לו, אני אגיד לך, פעם אחת, יש לך הנהגה קבועה, אתה נוסע לצפון, אתה בא אליי לבקר אותי. פעם אחת היית בצפון ולא באת לבקר אותי. אז הקפידו עליך על זה שלא נכנסת אליי, קיבלת עבודה בצפת לנסוע 3-4 פעמים בשבוע כמה חודשים, כדי שכל נסיעה תיכנס אליי. אתה מתקן את זה שלא נכנסת אליי. אני רוצה לספר לכם, ואז ששמעתי את זה ממנו, אז אני לא מעז להגיע לעבור את נטליה ולא להגיע לרבי, לא, נטליה אולי, את הפולה ולא להגיע לרבי שמעון. לא רוצה להסתבר עם רבי שמעון בר יוחאי. אז זה יהודי, פשוט, אבל ככל שהצדיקים יותר גדולים, הפעולה שלהם זה פעולה לדורות ולנצח נצחים. כל דבר, כל פעולה שהם עושים. זה מה שאומר להם הקפצן, זה נקרא סוד הקולות. הסוד של הקולות שנשמעים במקום אחר, בזמן אחר, זה הכל הכוונה על הכוח של הפעולה, על הדיבור, על הצעקה, התפילה של הצדיק, עד איך אני פועלת. ואז ישבו, במדינה ישבו חכמים, זה הוא מספר להם, הייתי במדינה שהיו חכמים גדולים בנגינה, וכל אחד התפאר במעלת הנגינה שלו. מה זה הסוד של הנגינה? הסוד של החכמים בנגינה זה מרמז על צדיקים מאוד גדולים, ורבנו מכנה את הצדיקים דווקא כחכמי נגינה. יש לזה סיבות עמוקות שבעזרת השם עוד נדבר על זה. אבל זה מרמז על צדיקים מאוד גדולים. וכל אחד מתפאר במעלתו.
ומה שהם מתפארים בקולות ובניגונים שלהם, כמובן הם מתפארים במעלה ובמדרגה הרוחנית שלהם. השיחה הזאת יכולה להיות גם למעלה, יכולה גם להיות למטה. שהצדיקים יכולים להתפאר במעלתם. לכאורה זה קשה. הרי אנחנו יודעים, אדם, יש ברוך השם, יש לך מעלות. מה אתה מתפאר במעלות שלך? אנחנו מאוד נזהרים להתפאר במעלות שלנו. זה האמת. צריכים, הכל פעמים צריך להיזהר מאוד להתפאר במעלות. בדרך כלל, אדם שמתפאר במעלות שלו מפסיד אותם. אז לוקחים את זה ממנו. אבל פה זה סוד הצדיקים שמותר להם להתפאר במעלה שלהם. יש סיפור שמובא בספר חיים מוהר"ן, שרבנו היה אומר על עצמו לשונות מאוד גדולים. אמר, אני זכיתי ליחידה דיחידה, ביני ובין משיח אין חילוק ועוד. אז פעם אחד מובא בחיים מוהר"ן, שרבי נתן, שאמר לרבנו, העולם מקשים עליך קושייה. איך אתה מתפאר, איך אתה מספר על עצמך כאלה דברים? אז רבנו אמר לו, אז יש עליי עוד קושייה אחת. אור השם, יש הרבה קושיות, עכשיו יש עוד אחת. אז בזה הוא תירץ כבר הרבה תירוצים. כשאדם אומר, בסדר, אז יש עליי עוד קושייה, אז כבר זה הרבה תירוצים יש בזה. לא תמיד צריך להיכנס להסברים. לפעמים שותקים. רבנו אומר, בשתיקה עונים על הרבה קושיות. אז אבל באמת, מה מסביר רבי נתן, מה התשובה באמת? אז אומר רבי נתן, ככל שהצדיק זוכה, האדם זוכה יותר להתקרב לאמת, מושג הגאווה, עניין הגאווה, זה השטות הכי גדולה בשבילו. כשאדם זוכה, בפרט שזה הקפצן בעל הצוואר עקום, כשאדם זוכה להרגיש בלב אהבת השם, את התענוג של קרבת השם, מה הוא ילך עכשיו להתעסק בשטויות, מה הוא חושב עליי, מה הוא חושב עליי. זה כשאין לנו את הקדוש ברוך הוא בלב, אין לנו את האור של הקדוש ברוך הוא בלב, אנחנו צריכים לחפש כל מיני חיות ותענוגים מהעולם הזה. אז אנחנו נהנים שהוא חושב עליי דברים טובים, והוא חושב עליי דברים טובים. אבל ברגע שאדם זוכה להרגיש את התענוג של קרבת השם, כל התענוגים של העולם הזה נראים בעיניו שטויות והבלים, כולל הגאווה והכבוד. אם נגיד משל, זה רק משל, קצת לקרב את הדבר לאוזן, שיש איזה גאון עצום, הוא יודע את כל התורה בעל פה, ישר והפוך, אחד מהגאונים הכי גדולים. הנכד שלו בכיתה זה, בכיתה גן, נכנס לחדר, אז הסבא, הגאון הגדול, החליט ללכת לבקר את הנכד שלו, בן 3.5. טוב, הוא בא לחדר, הוא רואה את הילדים לומדים א' ב', זה א', ב', ג', אז הוא אומר, אני פי 1,000 יותר חכמים. פתאום הוא מתגאה, הוא מרגיש שהוא גאווה שהוא יותר חכם מהילדים בני 3.5. בן אדם שירגיש גאווה כזאת, אז נגיד שזה לא גאווה, זה בעיה נפשית, מחלת נפש. מאיזה בן אדם ירגיש גאווה על ילדים בני 3.5? זה יש שטות יותר גדולה מזאת בעולם? צריך לדעת שהצדיק רואה את, מרגיש את עניין הגאווה יותר קיצוני מזה. על מה? הוא רואה את השטות ואת האבל שיש בעניין של להתגאות, לקבל כבוד מהאנשים. אבל כל זה צריך להרגיש את אהבת השם בלב, את התענוג של הקדוש ברוך הוא בלב, להבין עד כמה זה שטות והבל, העניין של כבוד והגאווה. הכבוד והגאווה זה תולדה, זה תוצאה מריחוק מהשם. ככל שאדם רחוק מהשם, הוא צריך את הכבוד ואת הגאווה. ככל שהוא קרוב לשם, אז הוא רואה את השטות והבל שבדבר הזה. לכן הוא מסביר רבי נתן, שהצדיקים דיברו על המעלה שלהם, שהם דיברו על מעלתם, כוונתם הייתה, זה לא עכשיו לבוא לקבל כבוד וגאווה, אלא להודיע לנו מה מעלתם. לא מצד שהפוך. אומר רבי נתן, שהצדיקים שמגלים את מעלתם, הם עושים איתנו חסד, שאנחנו נדע מה אנחנו יכולים לקבל מהצדיק. אבל לא, הם לא צריכים איתנו הערכה, כבוד. זה כזה שטות. לכן רואים, כתוב בגמרא, אמר אחד החכמים, רב נחמן, אומר, שמת אחד החכמים שלפניו, שכחתי את שמו, אז הוא אמר, הגמרא אומרת שמת אותו חכם בטלה מידת הענווה. היה בעל ענווה מאוד גדול, בטלה. אמר רב נחמן, אל תשנה, אל תגיד בטלה ענווה, אנא קיימה, אני פה. אז למה אתה אומר בטלה מידת הענווה? אז מה רב נחמן, יש גאווה יותר גדולה מלהגיד שהוא בעל הענווה, הוא הענווה הכי גדול בדור? ועל זה אתה מתגאה? אז רבי נתן מסביר שרב נחמן היה בענווה אמיתית, הוא לא... הוא לא אמר את זה בשביל שאנחנו נחשוב עליו שהוא היה בעל ענווה. אלא אמר, זה לא אמת שבטלה מידת הענווה. כי אני זכיתי לקנות אותה. זה לא עכשיו שהוא מתפאר בדבר הזה מצד גאווה. אלא אומר את האמת.
לכן הצדיקים שמתפארים ומדברים על מעלתם, זה מצד, אמנת המסביר, מצד לגלות לנו מה אנחנו יכולים לקבל מהם, שנדע שבאותם מידות שהם שלמים, אז הם יכולים להעיר לנו, הם יכולים לתת לנו את הכוח של הבחינה שלהם. ואז יושבים כל הצדיקים האלה, והם מדברים שכל אחד מתפאר. והקפצן בא לצבא רקום, אומר להם, ובאמת להוכיח את המדרגה שלכם, לראות את העניין שלכם, זה הכל לראות אם אתם יכולים לעזור לאותה מדינה. שבאותה מדינה נשמעים היללות. שמגיע הלילה נשמעים היללות. האם תוכלו לעזור לאותה מדינה? ואז הם אמרו לו, קח אותנו למדינה הזאת. וכמו שראינו, שהם הלכו למדינה, אז הם רק התקרבו למדינה, הם שמעו את היללות שבלילה, אז הם בעצמם כבר לא יכלו לעמוד בזה. וזה רבנו מרמז לנו פה על עניין מאוד מאוד עמוק. אחד הנושאים העמוקים ביותר מבריאת העולם ועד הגאולה. אנחנו רואים אצל הנביאים, אצל חז"ל, התנאים, אצל המוראים, אצל הצדיקים של כל הדורות, שכולם ידעו שהדור שלנו, הדור שנקרא עקבתא דמשיחא, עתיד להיות הדור הקשה ביותר. וכל העניין של צדיקים גדולים, זה לא לעזור רק לבני דורם, אלא לעזור לכל נשמות ישראל. ככל שהצדיק יותר גדול, כך הוא מרגיש קשר וחיבור ואחריות ורצון, עד כדי מסירות נפש, לעזור לכל נשמה יהודית, שאפילו שלא נמצאת עכשיו, שתבוא לעתיד לבוא. וכל הצדיקים של כל הדורות, רצו תמיד, ידעו שהשלמות והגאולה והתיקון, הכל תלוי בתיקון של הדור האחרון. שהכל הדורות רק מחכים לתיקון של הדור הזה. וידעו גם שההסתרה והקושי והניסיון שיהיה בדור הזה, זה הרבה הרבה יותר קשה מכל הדורות כולם. מעולם לא היה כזה דור עם כאלה ניסיונות. כמו שהזכרנו את זה כמה וכמה פעמים, שהגמרא אומרת, התנאים, תנאים, שכתוב קטן שבתנאים מחיה מתים. אז התנאים שיכולים להחיות מתים אומרים, להחיות מתים, יש פה 10 מתים, בוא אני אעשה את המניין, אני מחיה אותם, אני אעשה את המניין, נתפלא איתם 18. מנחה, אין לי מניין, אני אחיה מתים, אני יכול לעשות את המניין. אבל התנאים האלה שיכולים להחיות מתים, אומרים, אבל שלפני המשיח שלא נהיה בדור הזה, ייתי ולא החמינה. הדיבור הידוע של התנאים. מה זה ייתי ולא החמינה? מה הכוונה שלהם? הם אמרו, לבוא בתשע"ו, חודש כסלב לחולון, אנחנו לא מוכנים. להיות פה, לעשות ביקור אחד, 24 שעות בחולון, עדיף תן לי לחיות איזה 10 מתים, אני מוכן, אבל אל תביא אותי לחולון בתשע"ו. מדוע? בגלל ההסתרה, הם ראו את גודל הניסיון, את גודל ההסתרת פנים שתהיה, לפני שבא משיח צדקנו. הם פחדו מהירידה הזאת. אבל בד בבד, אומר רבנו אריה הקדוש, אבל בד בבד, ככל שהצדיקים היו יותר גדולים, כל פעולתם וכל עניינם היה תמיד לפעול ולעזור לדור הזה. וזה מבריאת העולם חשבו לעסוק בתיקון של הדור שלנו. דוגמה לדבר, ומסביר רבנו ארי על 10 הרוגי מלכות. 10 הרוגי מלכות היו 10 תנאים, היו קדושי עליון. הם מסרו את עצמם למיטה. אם הם לא היו מוסרים את עצמם למיטה, אף אחד לא היה יכול להתקרב אליהם. הם היו יכולים לשרוף את הרומאים אם הם היו רוצים. והם ביררו, הם עשו בירור אם צריך באמת לעשות את זה. והגדול שבעשרת הרוגי מלכות זה רבי עקיבא. אומר רבנו אריה הקדוש, כתוב בשער הכוונות, בכמה מקומות, אומר, המיטה שרבי עקיבא מסר את עצמו למיטה, אומר רבי עקיבא, אומר רבנו ארי, זה פעל לעזור לנו, לנשמות ישראל, עד הגאולה ואחריה. אומר רבנו אריה הקדוש, שכל יום ויום, כל יום ויום יש סייעתא דשמיא מיוחדת, בפרט למי? לנשמות הנידחות, הנשמות הקשות ביותר לתיקון, כל יום ויום יש תיקון, יש סייעתא דשמיא מיוחדת, רק ממיטת רבי עקיבא. רק הקדוש ברוך הוא נזכר במיטה של רבי עקיבא, ונמשך סייעתא דשמיא. יש בזה הרבה עריכות דברים, ודברים עמוקים מאוד מאוד בדבר הזה. כמה צרות נחסך מאיתנו בזכות המיטה שלו. מתי זה פועל כל הפעולה הזאת? אז זה גילה לנו רבנו אריה הקדוש, בשחרית, בתפילת שחרית, שאנחנו אומרים אל נקמות השם, אל נקמות הופיע, אז יש סידורים שכתוב לכוון על 10 הרוגי מלכות,
ואחר כך עוד פעם אחת, שם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד, שאומרים פעמיים, שם מתעורר הזכות של עשרת הרוגי מלכות. ויש בזה אריכות דברים, אבל הכל זה היה המסירות נפש של עשרת הרוגי מלכות, בכלל ובפרט של רבי עקיבא. זה המסירות נפש של הצדיקים לפעול עבור האחרים, ובפרט עבור הדור שלנו. הם כל הזמן חשבו, כל האיסורים של רבי שמעון בר יוחאי, לגלות את הזוהר הקדוש, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אמר תכתב זאת לדור האחרון, זה פסוק, פרשת האזינו, אבל רבי שמעון בר יוחאי דרש את זה, תכתב זאת, הזוהר הקדוש לדור האחרון, שהגאולה של הדור האחרון יהיה בזכות הגילויים שאנחנו מגלים פה עכשיו. כל הזמן מחשבתם של הצדיקים היה איך עוזרים לדור האחרון, כי הם ידעו שזה עיקר התיקון, עיקר הרצון של הקדוש ברוך הוא. זה סוד המדינה שנשמע ביללות בלילה. הלילה זה התגברות הגלות, התגברות הגלות האחרונה, היללות זה מרמז על כל העניין של האיסורים והצמצומים וההסתרות, שגורם צער מאוד גדול לנשמות ישראל, ואז כל הצדיקים, וזה גם בשמיים וגם בארץ, כי זה כתוב בספרים הקדושים, שגם הצדיקים בשמיים מחכים לתיקון של הדור האחרון, מתפללים עליו, מה שכל אחד, מה שיכול הוא פועל בשביל הדור הזה. אז זה מה שהם אמרו, זה מה שהוא אמר להם, בוא נראה אם תוכלו לעזור לאותה מדינה. מה זה אותה מדינה שנשמע בלילה הללות? אותה מדינה שנשמע בלילה הללות זה הדור האחרון. זה הדור שהתגבר הסתרת פנים כל כך גדולה, ואמר להם, בוא נראה אם אתם באמת יכולים לעזור, כי זה התכלית, השלמות של הצדיקים זה לעזור לנו, לעזור לדור הזה. ואז שהם התקרבו לאותה מדינה, אומר, הם עוד לא הגיעו, עוד לא הגיעו לדור הזה. הם היו רק לפני 50 שנה. הוא הראה להם מציאות שהייתה לפני 50 שנה. ואז הם ראו שאי אפשר לסבול את גודל ההסתרה שיש בדור הזה. אנחנו נמצאים כבר בתוך זה, אז אנחנו לא יודעים את זה, לא מבינים את זה. אנחנו שכחנו מה זה מושג של רוחניות ואור. אז לכן אנחנו יכולים לסבול את ההסתרה הזאת. אבל אם היו נותנים לנו להרגיש דקה, 60 שניות שלמות, מה זה מקום רוחני בלי הסתרה, לא היינו יכולים לחיות יותר בעולם הזה. בגלל שאנחנו שכחנו את זה, אנחנו יכולים לסבול את הגלות הזאת. אז זה מה שאומר להם, בואו נראה מי יוכל לעזור לדור האחרון. נקשר את כל הדבר הזה עכשיו, למשהו שמובא בפרשת השבוע, שתהיה בפרשה הקרובה. כתוב שיעקב אבינו, לפרשת בישלח, יעקב אבינו חזר מחרן, אחרי 20 שנה שהיה בחרן, ויצא, כמו שאנחנו יודעים, בלי רכוש, לא היה לו שום דבר. בדרך לקחו לו את הכל, הוא הגיע לחרן בלי כלום. הקדוש ברוך הוא הבטיח לו, אני אשמור עליך, ואני אברך אותך, יהיה לך ברכה גדולה. הוא חזר עם מחנה עצום. אחרי 20 שנה הוא חזר, ברכה מיוחדת הייתה לו. חזר קודם כל 4 נשים, 11 ילדים, ורחל מעוברת, עוד מעט התיילד את הבן ה-12 בנימין. אבל כרגע זה לפני הכניסה לארץ, אז היה לו 11 ילדים. אבל היה לו עבדים ושפחות ועדרים, עדרים עדרים היו לו, כמו שהפרשה, התורה מספרת, עקודים, נקודים, ברודים. כתוב שהיה לו ברכה מיוחדת בכבשים. כמה כבשים היה ליעקב אבינו? מאיפה אנחנו יודעים? כתוב שהייתה לו ברכה. מי שהולך וספר את הכבשים של יעקב אבינו, בפרט שהיו לו הרבה. בסדר, מה זה משנה אם היה לו 50,000, 70,000, 80,000? אבל לחזל זה כן משנה. חזל אומרים, כמה עדרים היה ליעקב אבינו? כתוב במדרש, מדרש רבה. יש שתי דעות. השתי דעות מסתדרות עם הנקודה. הדעה העיקרית, 60 ריבו עדרים היה ליעקב אבינו. היה לו 60 ריבו, 600,000 כבשים ליעקב אבינו. זה כבר, זה כמעט מדינה, 600,000 כבשים, זה כמעט מיליון כבשים. ויש אומרים שהיה לו פעמיים 60 ריבו כבשים. המדרש מתאר, היה עשיר גדול מאוד מאוד. הוא הגיע בדרך שהוא בא לארץ ישראל, הוא הגיע, היה צריך לעבור נחל. הנחל, התורה אומרת, נקרא נחל יבוק. והיה, לא היה פשוט לעבור את הנחל הזה, אז כתוב שיעבור, יעקב אבינו העביר את כל המחנה. זה הכל כתוב בפרשת השבוע, מי שיקרא 2 יקרא 1 תרגום יקרא את זה, בשבת הקרובה. אז הוא העביר את כל המחנה, יעקב אבינו העביר את כל המחנה, את הכל, זה לא פשוט, להעביר 60 ריבו כבשי ועוד עבדים ושפחות, העביר אותם. עברו כולם, ואז בלילה
יעקב אבינו פתאום ראה שהוא שכח פחים קטנים. מה זה פחים קטנים? פח זה הכוונה הכלי שמכיל שמן. הוא שכח שתי פחים. שתי פחים. אז הוא חזר, הוא חזר בחזרה מעבר לנהר, מעבר לנחל יבוק, חזר, עבר את הדל השני לחפש את הפחים האלה. ועל זה כתוב בתורה, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. רש"י אומר, מלמד שלו אבק עד כיסא הכבוד במה, כל הלילה נלחמו, אומרים חז"ל, מי זה האיש הזה שנאבק איתו? הסמך מם. כל הלילה הוא נאבק איתו, הסמך מם. פה מתעוררת שאלה מאוד גדולה. שאלה מאוד גדולה. מי התיר ליעקב אבינו ללכת לבד לחפש שתי פחי שמן קטנים? אדם צריך להיזהר, בפרט תלמיד חכם, בפרט צדיק. יש כתרוג, אדם הולך לבד בלילות, זה לא כמו בעיר, בעיר זה לא נקרא לבד. כוונה לצאת למדבריות, ללכת למדבריות גדולים, ללכת להיות לבד, לא במקום יישוב, זה סכנה. היום זה כמעט לא מצוי, כי בארץ ישראל זה עניין אחר קצת, אבל בחוץ לארץ, או במקומות, או בעבר, בכל מיני מקומות, זה היה סכנה, זה הגמרא מדברת על זה. יש מזיקים, יש כתרוגים, יש התעוררות של המזיקים על האדם. אז שואלים את השאלה, חז"ל שואלים, מי התיר ליעקב אבינו להסתכל, להיכנס לסכנה הזאת? רש"י מביא, רש"י מביא את התירוץ. אומר, מכאן שחביב ממונם של צדיקים עליהם יותר מגופם. הצדיק מאוד מאוד מקפיד על הממון שלו, לכן הוא הלך להביא את השתי פחים הקטנים. בסדר, זה אנחנו יכולים להבין, רבנו גם יש לו שיחה שלמה על הדבר הזה. שחשוב שהצדיקים, כל יהודי ישמור על הממון שלו. אדרבה, הוא יוכל יותר לעסוק ברוחניות, בעבודת השם, אם הוא ישמור על הממון שלו. אבל זה אנחנו יכולים להבין. אבל אחרי שלמדנו שיעקב אבינו יש לו כל כך רכוש כזה גדול, שמדובר פה במיליונים, הוא כבר לא מיליונר, הוא מיליארדר בקנה מידה שלנו. אדם שיש לו 60 ריבו עדרים, ועבדים ושפחות, כסף וזהב, אז זה עשיר גדול מאוד, פחים קטנים, שתי פחים קטנים של שמן, כמה עולים? כמה עולה? 10 אגורות, 2 שקל, כמה זה כבר עולה? אז בגלל שהצדיק צריך, היהודי צריך לשמור על הממון שלו, מותר להיכנס לסכנה בשביל כזה דבר קטן. מילא, אם זה היה משהו משמעותי, אנחנו מבינים. אבל פה מדובר שדבר שהוא בטל לגמרי ביחס לממון הגדול שיש לו. על מה ולמה הסתכן יעקב אבינו בכל הסכנה הזאת. שמעתי פעם כלל ויסוד בלימוד, בלימוד התורה צריך לדעת כלל ויסוד. כשיש קושיות על ההבנה, אנחנו לא מבינים איך זה יכול להיות קושיות טמאות, צריך לדעת זה מכוון שיהיה את הקושיות האלה. למה? למה זה מכוון? כדי שנבין שיש בזה דברים עמוקים ופנימיים, והקושיות זה לעורר אותנו להתחיל להתבונן יותר בעומקם של הדברים. לכן שלא נתפלא, שלפעמים נראה בתורה, בנביא, בכתובים או בחז"ל, בגמרא, קושיות שאי אפשר להסביר אותם על פי הפירושים הפשוטים, איפה נדע כלל גדול, איפה שיש קושיות גדולות שאי אפשר להסביר אותם על פי הפירוש הפשוט, כל זה מכוון, זה לא שזה טעות, לא שמו לב, הקדוש ברוך הוא כתב את כל התורה, אלא כל זה כדי לעורר אותנו, לעורר אותנו, להתבונן ולהבין, תדע לך, הקושיות האלה זה לעורר אותך שתבין שיש פה נקודות עמוקות. יש פה סודות גדולים, ואני פותח לך פתח להתבוננות בסודות, דווקא מזה שיש קושיות בדבר הזה. זה כלל גדול בלימוד התורה, הדבר הזה. אז זה, את השאלה הזאת, נכון שאדם צריך לדאוג לממונו, להיות אחראי. אבל יש לזה איזשהו היגיון. מישהו שיש לו 100 מיליארד או 100 מיליון דולר, לא ילך להסתכן בשביל דבר ששווה 5 שקל. זה לא הגיוני להגיד כזה דבר. לכן רבנו אריה הקדוש כותב, הוא באמת, הוא מעורר את השאלה הזאת, הוא אומר ודע שבאמת יש בזה סוד מאוד גדול בדבר הזה. והוא מסביר, אומר שכל העניין, פרשה של שבת האחרונה, פרשת ויצא, פרשה של וישלח, מספרת לנו על כל ההליכה של יעקב אבינו לחרן. יעקב אבינו הלך לחרן 20 שנה, אנחנו יודעים שם הוא התחתן, הקים את הבית וילד את הילדים. מסביר רבנו אריה הקדוש שכל העניין שיעקב אבינו הלך לחרן היה לזה טעם וסוד מאוד מאוד עמוק. אבל אנחנו קצת נדבר על זה קצת בקצרה, מה זה העומק הדבר של כל העניין של ההליכה של יעקב אבינו לחרן. אומר רבנו אריה,
שמחטא אדם הראשון, כל נשמות ישראל נפלו לבין הקליפות. יש כזה מושג, הם בגלות, הם שבויות, הנשמות. יעקב אבינו, האבות, אברהם, יצחק ויעקב, ידעו את הסודות האלה. כל ההליכה שלו לחרן היה להוציא את כל נשמות ישראל מבין הקליפות. מסביר רבנו הארי, שזה נעשה בכמה שלבים ובכמה מדרגות, בכמה בחינות נעשה ההוצאה. הדבר הראשון שיעקב אבינו הוציא, הנשמות הראשונות שיעקב אבינו הוציא מהשבי, במקום של הלא טוב, מי זה היה? הנשמות הראשונות, לאה ורחל, זלפה, בלהה וזלפה. זה אנשים, היה לו ארבעה אנשים, לאה ורחל, בלהה וזלפה. אם נשים לב, זה כל המעשה של ההליכה של יעקב אבינו לחרן, זה בדיוק המעשה מעבדת בת מלך. הבת מלך אבודה בארמון של הלא טוב. הבית של לבן היה בית עם טומאה נוראית, הזוהר הקדוש מסביר, כל הכישופים, כל העבודה זרה של העולם, היה בבית של לבן. אז קודם כל הלכת להוציא את הבנות שלו. הן היו קדושות, קדושות נוראיות, ארבע האנשים שלו. אבל הן היו שבויות בזה שהם נולדו, לאבא כזה. אז קודם כל בחתונה הוא הוציא אותם. זה שלב ראשון. השלב השני זה ההולדה. וזה שהוא ילד את 12 הבנים, 12 השבטים, שורשי נשמות ישראל, זה השבטים, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, זה עוד הוצאה שהוציא את הנשמות האלה מהמקומות הלא טובים. ככה זה נקרא בקבלה, מהקליפות. הוציא אותם מהקליפות, הביא אותם לעולם הזה. זה כבר עוד מדרגה של תיקון. אבל יש עוד הרבה נשמות יהודיות. איפה כל שאר נשמות ישראל? איפה היו כל שאר הנשמות? אם נזכור, אמרנו קודם שליעקב אבינו היה 60 ריבו כבשים. מה זה 60 ריבו? המספר, 60 ריבו זה 600,000. המספר הזה מוכר לנו כמניין יוצאי מצרים. אומר רבנו הארי הקדוש, כל נשמות אלה שיצאו ממצרים היו הכבשים של יעקב אבינו. זה סיפר, סיפור מאוד ידוע, ומאוד ידוע גם שהוא אמיתי. היה אחד מהצדיקים, תלמידי הבעל שם טוב, הישמח משה, הוא ראש השלט חסידות סאטמר, או אדמור הראשון מסאטמר. אז הוא סיפר שפעם אחד הראו לו את כל הגלגולים שהוא היה בעולם הזה, הישמח משה. הוא אמר, הישמח משה שהוא זוכר את הגלגול שהוא היה בדור של משה רבנו. לכן הוא קרא לספר שלו ישמח משה. מיד שאלו אותו, שהיה מחלוקות על משה רבנו, מה עשית? הוא אמר, אני נמנעתי. לא הייתי בעד קורח, לא הייתי בעד משה רבנו. אמרו לו, איך זה יכול להיות? כי אתה כזה צדיק, לא היית בעד משה רבנו, איך יכול להיות הדבר הזה? הוא אמר להם, הישמח משה אמר להם, אתם יודעים איזה ניסיון גדול ועצום היה להיות נמנע במחלוקות על משה רבנו? לא לחלוק על משה רבנו? היה נראה שחייבים לחלוק על משה רבנו. עד כדי כך שיש הסתרה לצדיק, אז כזה דבר. אחר כך סיפר להם, הישמח משה, הוא אמר להם, אבל הראו לי גם את הגלגולים שלי שהייתי לפני זה. אמרו לו, איפה היית? הוא אומר, הייתי כבש, אני זוכר, הראו לי שהייתי כבש אצל יעקב אבינו. אז הוא אמר, הוא סיפר להם, הישמח משה סיפר להם, שהרי יש, יעקב אבינו אמר, בכל אשר תיתן לי, עשר עשרנו לך. אז הוא עשה מעשר מהבהמות. מה זה מעשר? כל בהמה עשירית, מעשרים אותה, נותנים אותה קודש. איך עושים את זה? בפועל. הגמרא אומרת, איך עושים את זה? מעבירים את כל העדר דרך פתח, סופרים, 9, נתנו להם לעבור, 10, נותנים לו מכה על הגב עם צבע. לפי הצבע יודעים מה זה, איזה בהמה מעשר ואיזה בהמה לא מעשר. אז אמר, ישמח משה, אני זוכר את המכה שקיבלתי מיעקב אבינו, כי הייתי מעשר אצלו בעדר. אז זה הוא סיפר. אז אמרנו פעם, על דרך האפשר, שרואים מפה, מי שזכה להיות מעשר אצל יעקב אבינו, אחר כך זכה להיות אדמור בישראל. זה המעשות של יעקב אבינו. אז לפני כמה שנים דיברנו על כל הנושא הזה, זה היה שיחה בקריאת ספר. והיה איזה אברך אמריקאי, ליטאי, שהתקרב לברסלב. הוא היה תמים מאוד. כמה זמן אחרי השיחה הזאת, הוא נסע לאומן, פעם ראשונה. אז הוא חזר, הוא סיפר לי, אומר לי, אתה יודע מה עשיתי שבאתי לציון? אמרתי לו, מה? הוא אומר, הגעתי לציון, ירדתי על 4, התחלתי לעשות אמרתי לרבנו, אני קודם כל כבש שלך. אז אמרתי לו, זה השגה גדולה. כי מי שזה אוכל להיות כבש אצל הצדיק, אז הוא יכול להיות אחר כך בן אדם. אבל בלי להיות כבש אצל הצדיק, אי אפשר להיות בן אדם. צריך לי, זה הביטול לצדיק. אז זה ההדרים, של יעקב אבינו, 60 ריבו ההדרים,
הם היו הסוד של, של נשמות ישראל. אומר רבנו אריה הקדוש, ועוד סוד גדול מאוד בדבר הזה, הוא אומר, ועדיין לא הצליח בעדרים להוציא יעקב אבינו את כל הנשמות. כי יש נשמות, ככה הוא אומר בספר הליקוטים, ויש בזה עוד כמה ספרים שמרחיבים את הדבר, אומר, ויש נשמות שהן נשמות נידחות, שמאוד מאוד קשה תיקונם. וכל כך קשה תיקונם, שיעקב אבינו לא יכל אפילו להביא את הנשמות האלה בסוד הכבשים. כלומר, יש נשמות שההתחלה שלהם הם לא יכולים אפילו להיות כבש אצל הצדיק. אלא, אומר, הם היו חייבים לבוא בגדר, בבחינה של דומם. והנשמות האלה, איפה הם היו? בסוד הפחים הקטנים. אומר, מסביר רבנו אריה הקדוש, ולכן יעקב אבינו במסר כל כך את נפשו להביא את הפחים הקטנים. זה לא על שתי הפחים הקטנים. זה היה על הנשמות הנידחות ביותר, שהצדיק לא מוכן לוותר על שום נשמה יהודית. ועל זה שהסמך מם אמר, גם את זה אתה רוצה לקחת ממני. גם את הנשמות האחרונות האלה, ואתה רוצה להרוג אותי לגמרי. והיאבק איש אמו עד עלות השחר, סמך מן נאבק איתו, בגלל שהוא הצדיק מסר את הנפש על הנשמות הכי רחוקות, הכי נידחות. אז זה הסוד. אומר, מסביר רבנו אריה הקדוש, והנשמות האלה שהיו בסוד הפחים הקטנים, מתי יבוא זמן תיקונם? כי זה ההתחלה, זה בשורש. עכשיו צריכים לבוא בבני אדם ולעשות את כל העבודה. מתי הם יבואו הנשמות האלה? אומר, ועיקר הנשמות האלה זה הנשמות של הדור האחרון. לכן, הרמז של הדבר שמלמד, שכתוב, והיאבק איש אמו, שואלים, חז"ל, הם דנו, הם דקדקו בלשון הזאת, מה זה הלשון והיאבק? מה הכוונה נאבק? היום אנחנו יודעים, נאבק זה מלחמה. אבל חז"ל אמרו, מה המקור? מה זה המילה והיאבק? הם לא ידעו עדיין שזה מלחמה, מהם אנחנו למדנו את זה. אז אומרים חז"ל, רש"י מביא את הפירוש הזה, מלמד שאלו אבק מכפות רגליהם עד כיסא הכבוד. מה זה האבק הזה שמכפות רגליהם? זה סוד הנשמות שבעקבת הדמשיחה, מכפות הרגליים, שבעקבת הדמשיחה, שעליהם, על הנשמות האלה, יעקב אבינו נאבק, להחזיר אותם לכיסא הכבוד, להביא אותם לתיקון שלהם. לכן היה המאבק כל אותו לילה. אז זה העניין של יעקב אבינו, שכבר אז, בשורש, במקום, מקום אחר לגמרי, הוא כבר, הצדיק כבר התחיל להיאבק על הדור שלנו. כי הצדיקים, כמו שאמרנו קודם, שכל כל הצדיקים האמיתיים תמיד רצו לעזור לדור שלנו. הראשון, שאנחנו רואים שעזר לדור שלנו, בעצם זה לא הראשון, זה השני או השלישי, כי אברהם ויצחק גם פעלו בזה, אבל בעיקר אנחנו רואים את זה אצל יעקב אבינו. זה גם הסוד שכתוב בהולדה של יעקב אבינו, וידו אוחזת בעקב עשיו. מה זה עקב עשיו? עקב עשיו זה הסוד של הנשמות של העקבתא דמשיחא. הצדיק שולח את היד, זה הסוד, ידו זה סוד היוד שלו, זה החוכמה. להעיר חוכמה לנשמות בעקבתא דמשיחא, לעזור לנו לצאת מתחת העקביים של עשיו, שזה כל הבלבול של הדור הזה. עד כאן העניין של יעקב אבינו. עכשיו נעבור קצת לנושא אחר, אחר כך קצת נקשר את זה. היש שואל, בעניין חנוכה, שואל הבני שכר קושייה נפלאה מאוד. לא שמים לב לזה, שואל שאלה קושייה בפשט. אומר הבני שכר, הרי בחנוכה תקנו לנו חז"ל תוספת בתפילת 18 להודות ולהלל לקדוש ברוך הוא על העניין של חנוכה. מה זה? וכמו שכתוב בסידור, בימי החשמונאים, מתארים שם את כל המלחמה, ואחר כך, ובאו ונתת מעטים רבים ביד מעטים, רשעים ביד צדיקים, וזדים ביד עוסקי תורתך, וניצחו אותם ניצחון גדול, ואחר כך הובאו לחליך, ופינו את החליך, ותיארו את מקדשך, והדליקו נרות בחצרות קודשך. כל התיאור הזה, על מי הוא הולך? על החשמונאים שניצחו את היוונים, בכל הסיפור של מלחמות בית שני. אז על זה זה נאמר, ופינו את החליך, תיארו את מקדשך, והדליקו נרות בחצרות קודשך. זה הולך על החשמונאים בשעה, באותו שנה שהיה הניצחון והנס הגדול, שפח אחד דלק 8 ימים. על זה נאמר, והדליקו נרות בחצרות קודשך. זה, אנחנו אומרים בתפילת 18, בעיריית המזון, אומרים את התוספת הזאת. שואל הבני שכר קושייה עצומה לדבר הזה. הוא אומר, איפה, מה זה הכוונה, איזה נרות הם הדליקו? את הנרות של המנורה. כל הנס היה במנורות של המנורה. המנורה, איפה היא הייתה בבית המקדש?
יש בבית המקדש היה חצר, והיה בניין שנקרא היכל וקודש הקודשים. איפה המקום של המנורה היה בבית המקדש? בתוך ההיכל, בהיכל, בפנים, בתוך ההיכל היה המקום של המנורה. כי אסור היה להזיז את המנורה מהמקום שלה, זה מהתורה, היא צריכה להיות בתוך ההיכל. שואל לבני ישכר, איך אנחנו אומרים בתפילה, והדליקו נרות בחצרות קודשך. לא הדליקו נרות בחצרות, הדליקו נרות בהיכל, לא בחצרות. זה שאלה ששואל לבני ישכר. אומר, הבני ישכר, תירוץ עמוק מאוד על הדבר הזה. אומר, כתוב, מביא בשם רבנו אריה קדוש, שיש שלוש, בכלליות יש שלוש מדרגות בעולם, שנקרא חצר, בית והיכל. היכל זה הפנימיות של הקדושה, בית זה האמצע, חצרות זה החיצוניות של החיצוניות, המקומות של החיצונים, חיצוניות הקדושה, המקומות של החיצונים. אומר הבני ישכר, מה שכתוב, הדליקו נרות בחצרות קודשך, אין הכוונה בחצר של בית המקדש. את המנורה הדליקו באמת בהיכל, אבל סוד האור של המנורה, המנורה באותה שנה, וזה סוד החנוכיות, הנרות של חנוכה שאנחנו מדליקים, זה להאיר בחצרות קודשך. מה זה בחצרות קודשך? להאיר לנשמות הכי נידחות, שנמצאות בחצרות, שזה כוונה במקומות החיצוניים. לכן אומר רבנו אריה הקדוש, שבעניין של נר חנוכה, אנחנו מדליקים ומעוררים את הנשמות הרחוקות ביותר, עד שתכלה רגל מן השוק. מדליקים נרות חנוכה, עד שתכלה רגל מן השוק. מה זה תכלה רגל מן השוק? אומר רבנו ארי, הנשמות שנפלו לרגלין, לעומק העקבת הדמשיכה, והן נמצאים בשווקים, בשוקים, זה מקומות החיצוניים, עד לשם אנחנו מעירים את נר חנוכה, לעורר אותם. לכן, כל מי שיכול להעיר במקומות של עבודה, באיפה שיש הרבה אנשים רחוקים, יש עניין להרבות בנרות חנוכה. זה כל השמאל, כל התקשורת נלחמים נגד ככה, כל אחד יש לו את הטעויות שלו, את הדמיונות שלו. הנרות של חנוכה שמדליקים מנצח את הכל. זה מאיר את הכל. זה אנשים רואים נרות חנוכה, חוזרים בתשובה. כי זה מאיר לנשמות הכי רחוקות, העניין של נר חנוכה. הנס הזה של חנוכה, איך הוא נעשה? כתוב, זה סיפור ידוע, זה מובא במקום שנקרא מגילת חשמונאים. הנס הזה נעשה על ידי פח השמן. פח השמן שמצאו בבית המקדש. זה היה מוכבה בנקיק. בעזרת השם, קצת נדבר על זה, היה נקיק, איזה בור פנימי מוכבה של בתור בית המקדש, שם מצאו את פח השמן. כתוב, חז"ל שאלו את השאלה, הפח שמן הזה, מי שם את הפח שמן הזה? מצאו פח שמן חתום בחתומה של כהן גדול. מי זה הכהן הגדול הזה שחשב על החשמונאים? ממתי זה היה שם? כתוב בספר שנקרא מגילת החשמונאים, שזה של חז"ל, זקני בית שמאי ובית הלל, כתוב שהפח שמן הזה, זה הפח שמן ששם שם בניהו בן יהוידע. הוא היה כהן גדול בתקופת שלמה המלך. בין שלמה המלך לחשמונאים זה 700 שנה. הפח שמן הזה חיכה שם 700 שנה, עד לנס הזה. בניהו בן יהוידע ברוח הקודש, שזה עתיד להיות, הצטרכו את זה, הוא הכביא את זה בשמה באיזשהו נקיק, באיזה חור שלא שם, אף אחד לא ראה את זה שמה. ואז אומרים את זה, לא כל המפרשים מביאים את הפירוש הזה, אבל הרבה מפרשים, אחד מהם זה הספתי כהן, ספתי כהן היה פוסק מאוד ידוע, השח, ספתי כהן אומר, הפח שמן הזה, שבניהו בן יהוידע שם, והחשמונאים מצאו אותו, אומר, מאיפה לא היה את הפח שמן הזה? מאיפה הוא קיבל את זה? הוא אומר, הוא קיבל את זה, הפח שמן הזה מטייל אצל עם ישראל כבר כמה וכמה דורות. משה רבנו משך את המשכן בשמן בפח הזה. שמואל הנביא משך את דוד המלך למלך בפח הזה. זה הגיע לבניהו בן יהוידע. שואל הספתי כהן, השח, שואל, ומשה רבנו ממי קיבל את זה? אומר, מיעקב אבינו. זה הפחים שחיפש יעקב אבינו, שיעקב אבינו הלך ומסר את הנפש, הפחים האלה הולכים עם עם ישראל כל הדורות, ושימו לב מה הפעולה שלהם. משה, יעקב אבינו, על מה מסר את הנפש? בסוד הפחים, אמר רבנו אריה הקדוש מגלה לנו, על הנשמות הנידחות ביותר. שימו לב, זה כל העניין של חנוכה. והדליקו נרות בחצרות קודשך להעיר לנשמות הנידחות ביותר. למה היה את הכוח של נס חנוכה? הכל מתחיל מיעקב אבינו. עובר מיעקב אבינו דרך כל הצדיקים, וגם בניהו בן יהוידע, יש לו חלק בכל הבירור הזה, כבר נדבר על זה את השם בשבוע הבא, על העניין של בניהו בן יהוידע, הוא גם קשור לכל המהלך הזה. אבל זה הכל כלול בעניין הזה של המסירות נפש.
שהצדיקים מוסרים על כל יהודי ויהודי. הם לא מבטרים על, לא מבטרים על שום נשמה יהודית. רבנו, אתם יודעים, שבברסלב יש כזה מנהג להגיד, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים שבדורנו. כל הצדיקים האמיתיים, שוכני עפר, קדושים אשר בארץ צמח. טוב, אז הרי אני מקשר הזה, מי צריך להגיד אותו? יהודים פשוטים כמונו. אבל יש פה קושייה גדולה, מה הצדיקים אומרים? איזה התקשרות יש לצדיקים? אנחנו מקשרים את עצמנו איתם. עם מי הם מקשרים את עצמם? הם כבר צדיקים. אז רבנו אומר, רבנו גילה לנו, גם להם יש התקשרות. תורה פי ב' חלק שני. רבנו אומר, בדרכו של משה רבנו היה לחבר ולקשר את עצמו עם כל נשמה יהודית, וגם אלה שנפלו בעשרה קטרין דה מסבוטה, הכי רחוקים. אז מה הצדיק אומר בבוקר? הרי אני מקשר את עצמי עם כל נשמות ישראל, בפרט עם הפושעים הגדולים ביותר. אז כל פושע צריך לדעת שרבנו קשר את עצמו איתנו. לכן מגיעים לאומן, לכן אנחנו זכינו להגיע לאומן. מההתקשרות הזאת שרבנו עשה איתנו, זכינו להגיע לאומן, הוא מקשר את עצמו איתנו. אז זה העבודה, זה המסירות נפש של הצדיקים, רואים את זה כבר מיעקב אבינו, מסוד הפחים הקטנים, איך זה עובר במשך כל הדורות, וזה כל העניין של חנוכה נעשה בעצם מהמסירות נפש הזאת. וכל תקוותנו זה בדבר הזה. זה כל התקווה שלנו, שהצדיקים מוסרים את הנפש, לא מבטרים על אף יהודי. הקדוש ברוך הוא אומר להם לפעמים, הוא אומר להם, תראו, יש פה יהודי בעייתי, זהו, אני כבר התייאשתי ממנו. אז רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אין שום יוש בעולם כלל. אל תתייאש. אפשר להחזיר את כולם בתשובה, אפשר לעורר את כולם. אז באמת זה, אומר רבי נתן, זה מדרש מפורש. שהצדיק אמר לקדוש ברוך הוא, אני לוקח ערבות על כל יהודי. אני ערב לכל נשמות ישראל, אני רוצה שזה יזכור.